הבוקר הותר לפרסום שעוד 3 לוחמים נפלו ברצועת עזה. שמתם לב שהתעודה התקשורתית נמוכה יותר? שלא קיבלתם את הידיעה הזו באותו עצב ובאותה עצימות שכאב כמו לפני שבוע, ולפני שבוע לא היה כמו לפני שבועיים וכך הלאה. לצערי, אנחנו הופכים להיות אדישים וקהים למוות ולשכול. זוכרים את סרטון התצפיתניות משבוע שעבר? נכון שזה מרגיש כאילו זה היה לפני נצח? נכון שחשבתם שהמדינה תישרף והעולם יעצור מלכת עם סרטון כזה נוראי ומזוויע יצא? הנה, אנחנו שבוע אחרי וכלום לא התקדם. הילדות המסכנות האלה ושאר החטופים והחטופות עדיין מופקרים בעזה. ומה עם ההפקרה של הצפון? כבר כמעט 8 חודשים. חבל ארץ שלם ויפהפה דרך אגב, שפשוט הופקר לידי חיזבאללה בגלל שראש הממשלה שלנו לא יכול ולא רוצה להגיע להפסקת אש, כי הוא מפחד מבן גביר וסמוטריץ' פוליטית. ומה עם האמירה של המפכ"ל שבן גביר הופך את המשטרה למיליציה? בעולם נורמלי, הממשלה והכנסת היו מתעדים, בום, בין לילה, אחרי האמירה כזו. וחוק ההשתמטות, והצווים הבינלאומיים מעד, וסרטון ההמרדה שהבן של ראש הממשלה קידם. כל אלו הם רק חלק ממה שקרה כאן בשבוע האחרון. הבנתם את הקטע? אנחנו מתרגלים. אנחנו מתרגלים. וזו הסכנה הגדולה ביותר. אנחנו מתרגלים לעוד קו אדום שנחצה, ומתחילים להיות אדישים לטירוף, והאדישות הזו היא הסכנה הגדולה ביותר. אם לא נצא מהבית ונשים לזה סוף, האסונות האלה לא יעצרו מעצמם. הם לא, הם רק יערמו ויחמירו. תבינו, זה לא שהאפוקוליפסה מאחורינו. גם השבעה באוקטובר הוא לא הכי רע שהם והדרך המשיחית והמושחתת והאלימה שלהם יכולים להביא. לא, זו רק ההתחלה. הממשלה הזו הוכיחה לנו ב-16 חודשים שהיא שולטת כאן, שכל חודש הם מביאים איתם עוד תאומות חדשים של נזק ושל אסונות. והדרך היחידה לשים לזה סוף היא לצאת מהאדישות. להפסיק לתרץ תירוצים לגבי תזמון או מגבלות פוליטיות, ולעבור מאדישות לנחישות. לצאת לרחוב לא 100,000 איש פעם בשבוע במוצש, מאות אלפים יום אחרי יום, בלי ללכת לעבודה, בלי לשלוח ילדים לבית ספר, בלי לעשות שום דבר, רק למחות עד שהם יתעדו, יעלמו מהחיים הפוליטיים שלנו והציבורים. אל תשאלו אותי איך זה יועיל, זה יועיל. זה יתחיל את כדור השלג שיביא להשבתת המשק, שיביא ללחץ בינלאומי על הממשלה הרעה הזו, לא על המדינה כמו שהם מנסים לעשות, על הממשלה, כי הניחה שלהם הביתה זה דבר טוב למדינה. זה הוביל לעוד שותפים לפשע מתוך משרדי הממשלה כמו שקרה עם מירי רגב ומהקואליציה שיצאו וידברו, ובסוף, הרבה יותר ממה שאתם חושבים, זה יוביל לפיזור הכנסת. בדיוק בגלל זה אנחנו נערכים ב-16 ליולי, זה אוטוטו, לשבועות של הכרעה, שבועות רצופים של הפגנות והשבתות שבסופם הכנסת הזו תתפזר וישראל תלך לבחירות. בינתיים המטרה היא להעיר כמה שתי אזרחים שנכנסו לאדישות מול הטירוף הזה, להרחיב את ההפגנות בשבת ולבנות את המחנה הכי גדול שאפשר לקראת שבועות ההכרעה. זו לא תהיה הכרעה של השמאל מול הימין, לא. זו תהיה הכרעה של עם ישראל נגד חוטפיו שחטפו אותנו, ששולטים כאן ללא מנדט והורסים כל חלקה טובה. רוב העם מימין ומשמאל, דתיים וחילוניים, יהודים ולא יהודים, רוב העם מבין שהממשלה והכנסת הזו מזמן איבדו את המנדט הציבורי. ואנחנו כולנו הולכים להביא אותם למצב שהם לא יכולים להתעלם מזה יותר. לא יכולים. אנחנו נעשה את זה בדרכים חוקיות ולא אלימות כדרכנו, אבל בצורה נחושה, כך שאף אחד מכל אלה שתומנים את הראש מחול עכשיו בציבור ובקרב קבלי החלטות במשק, בהסתדרות, באקדמיה, בהייטק ובמקומות אחרים, לא יוכלו יותר להישאר אדישים. וישראל תתחיל את המסע שלה מחורבן לתקומה. אז בינתיים תגיעו להפגנות של מוצש. הן חייבות להמשיך ולגדול. תהיו קשורים לפעילויות נוספות בשבועות הקרובים, ובעיקר בעיקר תערכו לימים רצופים של מחאה, החל מה-16 ליוני, פרטים נוספים לפרסם ממש בימים הקרובים.